על בליטי וחבורתו על פלאפן, עתירה פלוש, כולם תמיד איתו, כולם גרים בכפר קטן והם מאושרים, כי יש להם הרבה שכנים קרובים ורחוקים. אך לא תמיד הכל נפלא, יודעים בחבורה יש אסונות ומרדפים ובלגן נורא, תעלומות ופחד יש שם בין העצים, ולא צריך אויבים אם יש כאלה חברים. היי, בלי טיבי, טוב כואלה לא רגיל, זריז כמו טן, חזק כמו ביל, כולם עם בלי טיבי. היי, בלי טיבי, ידידנו הפעיל, כל אחד מכן יואב את בלי טיבי השובב. אז בואו לבלות עם בלי טיבי והחבורה, הרפתקאות ומסתורין, היה או לא היה, שובב גדול שלא נבעל וגם לצחוק יכול, הוא נהנה מכל מצב ומבלבל הכל. היי היי בלינקי ביל, טוב וואלה לא רגיל, זריז כמו טעם חזק כמו ביל, כולם עם בלינקי ביל. היי היי בלינקי ביל, ידידנו הפעיל, כל אחד מכם יאהב את בלינקי השובב. וואלה לא רגיל, זריז כמו טעם חזק כמו ביל, כולם בפלינקי ביל. היי היי בלינקי ביל, ידידנו הפעיל, כל אחד מכם יאהב את בלינקי השובב. קדימה בלינקי. איפה הדג שלי? איפה הדג שלי? סבלנות, צוקי. אם חם משתדלת מאוד, ידאג לבדה מאז שכנפיים יפצעו. שוב דג קוד. כן, מצטערת חומד. בפעם הבאה תביא סלמון, או מוש, או בורי. באמת, צוקי, עליך להיות אסיר תודה על מה שיש. הילד צודק, למה שהפינגווינים יקבלו את כל הסלל הטוב? את לא יודעת את זה, יקירתי. כמובן שאני יודעת. לפני שבנו את המגדלור הזה, רק הבוגרים יכלו לצאת לדוג, אבל עכשיו אפילו קטנים יכולים לדוג בלילה. כלומר, יותר דגים להם ופחות לנו. זהו. כן, פחות דגים לנו. לא, זאת לא האמת. יש מספיק דגים לכולם. מי רוצה לאכול שעריות? הפינגווינים מקבלים את הטוב ביותר, והכל באשמת המגדלור. היי, בלינקי, כמה עוד מלך הלילה? כן, אני עייפה. גם אני. אני לא מבין למה אתם מתלוננים. אני לוקח אתכם הביתה. זה מה שאתה תמיד אומר, אבל אנחנו לא מגיעים. כן, אני חושב שאין לך מושג לאן ללכת. במיוחד בחושך הזה. חושך? כלל לא חשוך? מה? לא חשוך? לא. לא בשבילי. כי לי יש, ראיית לילה מיוחדת. אני רואה בבירור ממש כאילו אור יום עכשיו. וואו, בלינקי. איך עשית את זה? לא יודע. זה אור! אור ענק! זה בטח הכפר. רואים? אמרתי לכם, אני לא בטוחה. הכפר של הרבים. כן! האחרון הוא ביתה רקובה! היי, זה לא הכפר שלנו? אנחנו קרובים לים, ויש שם מגדלור לאנשים שעבדו. אנחנו עבדנו, בואו נלך. מישהו בבית? תפתחו, הלכנו לאיבוד. ואנחנו רעבים. לא, לא, לא שוב. תפתחו. נכון, הפעם אני אגיד לציפור הזקנה הזאת לאן ללכת?
תפתחו. סליחה. לא התכוונו להיות גסים. זה מה שאפשר לצפות מחבריה של גברת סקוע. חבריה של גברת סקוע? מצחיק מאוד. לא, אנחנו באמת לא מכירים אותה. היא זאת ששונאת אותי. למה? בגלל המגדלור הזה. מדוע אתם צריכים מגדלור? אנחנו דגים בלילה ולפעמים הולכים לאיבוד, בעיקר הקטנים שלנו. בדיוק כמונו, גם אנחנו הלכנו לאיבוד. נו, חשבתי שגברת סקוע שלחה אתכם. המגדלור הזה כל כך מטריד, כיצד אוכל להתחרות בפינגווינים שמרוקנים את הים? לדעת שאת מגזימה, יקירתי. באמת? קודם הבוגרים יוצאים לדוג, אחר כך הקטנים יוצאים. כן, יקירתי, אבל... ומה עוד? עכברי שדה? להקות קנגרו? חבורות דינגו? ערימות ברווזים? עולם על הדגים שלנו? הדגים לא שייכים לנו, הם שייכים לכולם. לא אכפת לי, אינני מסכימה. אבל יקירתי... רואים? המראה ממקדת את האור והידית מסובבת. בשביל מה החור בגג? בשביל שהעשן יצא. וואו, זה מאוד מתוחכם. כן, אבל עליי להיזהר שהרוח לא תכבה את האש. סוף התאי עבודה קשה. מה? מה? תפסו מחסה. אוי, אני מצטערת. אתה בסדר? לא, נפגעתי בזרוע. יש פינגווינים במים הלילה? הרבה? למה? כי הציפור הזאת קיפתה את האף. הבטחתי להם לשמור על המדורה. הם תלויים בה. אתה לא יכול לעשות כלום עם זרוע שבורה. אבל הבטחתי להם. בלינקי, כמובן שנעזור. איפה יש עץ יבש? מחוץ לדלת האחורית, תודה, בלינקי. זה בסדר. אתה אמיץ מאוד? אני לא מפחד מאיזו ציפור זקנה. זה כנראה בלינקי. כדאי שאלך להביט. בלינקי! פגשת את גברת סקוע. כן, אני יודע. יופי! כל הכבוד! מה מרגיש הזה? שוב הדליק את האש? תבטרי, יקירתי. לבטר? כן, יש מספיק דגים לכולם, אבל לא תתפסי אותם אם תשפשתי על המגדלור כל לילה. אבל סוקי שלנו לא אוכל כל דג. אז הגיע הזמן שהוא יתחיל. צדקתי כשאמרתי שהמגדלור הזה מושך עליו כל מיני חיות. בחייך, אך ברד שדה אחת היא לא להקה. או, יש קנגרואים? קנגרו אחד. ויותר מקואלה אחת? יקירתי. לא אכפת לי. לא אשתוק כל עוד פינגווינים ועכברה וקורנלות אוכלים לי את הדגים. מעכשיו זוהי מלחמה. תודה על העזרה, בלינקי. בלעדיך הרבה פינגווינים היו בצרות. אין בעיה. זאת שוב היא. שוב את האש. ניפר שוב. ספלונט,
לי רעיון. ארוחת בוקר? שמישהו יקרא לבלינקי. אני אקרא לו. קוסה, מר פינגווין? בלילה בלי עבודה, ועכשיו אני מקבל ארוחת בוקר. כמה נחמד. ארוחת בוקר, בלינקי. הגיע הזמן לקום. יופי, הנה ארוחת הבוקר. ובכן, בלינקי, איך היה לילך הראשון כשומר מגדלור? אתה תשמור עליו. זה מהנה יותר בלי הציפור הזאת. כן, היא באמת בעיה. אל תדאגו, יש לי תוכנית. תוכנית? מהי? כן, ספר לנו. טוב, היא רואה את האור ומנסה לחבוט אותו, נכון? תמיד יש עבודה קפה בתוכניות של בלינקי, במיוחד בסילי. תביא את זה, תסדר את זה, תעשות את זה. מי אתה? מי אתה? אני פלאף הברבב. אני רוסוקי הציפור, ואני רעב. יש לך דגים? לא, רק העץ הזה. אני לא יכול לאכול אותו, יש בו יותר מדי סיבים. מצער. לא חשוב, רוצה לשחק איתי? הנה לך פוקי. היי, כיף לשחק איתך פלאף. טוב, אני לא רציני כמו שאני נראה. מה אתה אומר? כן, גם אני נהניתי פוקי. אבל לילה ללכת, אני אמור לאסוף עצים למדורה. תבוא לשחק איתי שוב? ודאי. היי, נפלא. אין אור הערב, נהדר, יופי, כנראה שסוף סוף הם הבינו. עכשיו אני יכולה לצאת לדוג. מה? או, זה מוגזם, אני אראה להם. זה אור הלא נכון. מה? עוד אחת? ואוסף עצים כל היום. תודה. היי, שלום צאפ. שלום סוקי. אתה לא רוצה לשחק? לא, אני עייף מדי. זה בסדר, גם אני רעב מדי. כן? למה? אמא המוטשת והכנף של אבא הפצועה. למה אתה עייף? אני צריך לעבוד. כן? איזו מין עבודה? כמה ציפורים מנסות לפגוע במגדלור של מר פינגווין. מה זה מגדלור? מגדלור זה מגדל עם אור גדול, והוא מראה את הדרך לחוף. הוא עובר לכל מי שיוצא לדוג בלילה לחזור הביתה בשלום. אבל גברת סקועה מקלקלת לנו. היא מכבה את האור כל הזמן. אם לא נעשה משהו, הרבה פינגווינים קטנים יהיו רעבים הלילה. להתראות, פורקי. כן, להתראות, פלאב.
שנסחה לחוף, נתקרב בצערה. נבקת מאוד דגים. אוי, איפה נמצא החוף? הוא בכיוון ההוא. מה פתאום? הוא שם. כולכם טועים, הוא שם. הגיע כבר הבוקר? לא, וצריך לנקות את העשבים. לא שוב. זה לא יגמר לעולם. טוב מאוד, אני חושבת שגמרתי עם המגדלור להלילה. אבל יצירתי קיביתי אותו, ובכלל הצליחו אותו שוב. אולי תקשיבי לי? נשכתי אותם. הקשיבי לי, סוקי נעלם! סוקי? אמרת שרן, למה? הוא יצא לים, לדום! ולמה הוא עשה דבר כזה מטופש, אה? הוא אמר שהוא לא רוצה שהפיגונים הקטנים ירבו! התקרב לצופה! הוא אמר לו לדאוג שהוא יחזור בעזרת האור של המגדלור! אבל הוא חבר שלי. חבר שלך? כן, מה קרה? הוא יצא לדוג בשביל הפינגווינים הקטנים, ועכשיו הוא נעצמו. אוי, לא. עזרו לי למצוא אותו. אבל די שנעזור. סוקי, סוקי. אני נמצא בו. אני יודעת איך להתנצל על התנהגותי היום.
מספיק שתגידי, סליחה. טוב, סליחה. קיבלנו, והכל בא על מקומו בשלום. כן, זה נכון. הודות לפלאף. הייתי צריכה לדעת שהאור בשביל כולם, פשוט לא הבנתי. כל כך די לסוכי שלא חשבת נכון. הייתי צריך לדבר איתך. כל אמא דואגת לילדים שלה, לא? כן, ואמא שלי ודאי דואגת לי. גם לך יש אמא, פלאף? כמובן, האמא הכי טובה בעולם. לא נכון, פלאף. אמי הכי טובה. ליצור גדול כמוך יש אמא? לכולנו יש, סוכי. וואו. עכשיו הכל יהיה בסדר. מרו גברת שקועה וסוכי נשארים איתי לזמן מה. הם יעזרו לי לתקל במגדלור עד שמר שקועה יוכל שוב לדוג. והפינגווינים יתחלקו איתם בדגים. כולנו נעזור זה לזה. תעבדו ביחד. כן, כמו קהילה אמיתית. כן, וזה לא הכל. נכון. יש לנו משהו עבורכם. אוכל למצע שלכם. וואו! שוב דגים! זהו זה, חבר'ה, מוטב שנלך. אתה מוכרח? לא תישאר לשחק? אני מצטער, אני צריך לשמור על החמורה. לא בדיוק, פחתן! בוא, פלאף! אבל אל תשכח, בוא לבקר אותנו באחד הימים. אבל איפה נמצא הכפר שלכם? הלוואי שידעתי. נכתוב לכם כשנגיע לשם. תודה. בהצלחה. בהצלחה. להתראות. אמנה, אני בלינקי בלינקי בלינקי.